בראשית פרשת לך לך מדבר על צמיחה ממשבר. אירועים והתנסויות קשים בחיים של אדם יכולים להביא אותו מצד אחד לקריסה ומצד שני לצמיחה פוסט-טראומטית. המונח צמיחה פוסט-טראומטי ניתן על ידי שני חוקרים חשובים בארצות הברית בשם טדצקי וקלון. טדצקי וקלון חקרו מאות אם לא אלפי מחקרים של מקרים בהם אנשים חוו פוסט טראומה משמעותית שערערה את החיים שלהם וגרמה להם לשברון של כל מה שהם מכירים. אם זה חיילים שחזרו מהשבי, חיילים פוסט טראומטיים, אנשים שחוו סרטן, אנשים שחוו משברי עם, צונאמי, עשרות מקרים שבהם החיים קרסו לאנשים. הם מצאו שלמרות שהאדם קרס וכל המוכר והידוע שלו הלך לאבדון, כמו לדוגמה אובדן של אדם קרוב שהלך לעולמו, הם מצאו שבד בבד עם הקריסה הייתה צמיחה מאוד מאוד משמעותית שהשפיעה על האישיות ועל האדם. הם מצאו שאנשים שחוו פוסט-טראומה הם חווים שינויים בחמישה ממדים. אחד, התקשורת שלהם הופכת להיות יותר משופרת עם אחרים. שתיים, הם זיהו הזדמנויות חדשות בחיים שלהם. שלוש, הם מרגישים שיש להם יותר חוזק עצמי וחוסן עצמי. ארבע, הייתה צמיחה רוחנית וקשר מאוד חזק ואחר עם בורא עולם. וחמש, הם העריכו יותר את החיים. הרבה לפני טדצקי וקלון יש לנו את אברהם אבינו. אברהם אבינו עובר על ידי בורא עולם 10 ניסיונות קשים מאוד. הניסיון הראשון, אנחנו רואים דבר ראשון בפתיחת הפרשה, לך לך מארצך, ממולדתך ומבית אביך. אברהם הוא לא ילד קטן, הוא בן 75, ובורא עולם אומר לו, קום, עזוב את כל מה שאתה יודע, ולך לארץ ישראל. הוא מגיע לארץ ישראל, ואפלא ופלא, לא כל שם הדבש, ואושר ושמחה ונחת ושלווה, אלא יש רעב גדול בארץ. מה אנחנו לומדים מאברהם אבינו ומהניסיונות הקשים שהוא עובר? אברהם אבינו נהיה אברהם אבינו האבא שלנו בזכות זה שעל ידי האיסורים ועל ידי הניסיונות הוא לא נשבר, אלא להפך, הוא צמח מהמשבר. הוא יכל להגיד בעשרות מהניסיונות שלו שיש לו פוסט טראומה, ניסיונות קשים, הוא מגיע למצרים, אשתו נלקחת על ידי פרעה, הוא לא נשבר, הוא לא נשבר מהטראומה, הוא לא נשבר מהטראומה שהוא חווה מעשיר גדול לבוא לארץ שאין בה מה לאכול. להפך, הוא צומח ועל ידי אותם איסורים הוא מתקרב יותר לבורא עולם. גם תוכנית 12 הצעדים מדברת על הכוח של הצמיחה מפוסט טראומה. ישנו משפט בחדרים שאומר, מי שרוצה להפסיק לכאוב צריך להסכים לכאוב. מה זאת אומרת? מי שרוצה להפסיק לסבול, צריך לסבול. מה זאת אומרת? למה שצריך לסבול כדי להפסיק לסבול? כי לעתים, כדי להפסיק דרך מסוימת שאנחנו עושים בחיים, או חיים מסוימים, כדי לשנות את ההרגל שלנו, כדי לשנות את הדרך שלנו, כדי לשנות את החיים שלנו, את איך שאנחנו חושבים על עצמנו, את החוסן שלנו, אנחנו צריכים להסכים לחוות סבל. לא קל לשנות אורח חיים, לא קל לשנות מחשבות אובססיביות, לא קל לשנות את האישיות. זה קשה וזה סבל, אבל זה סבל שיש ממנו צמיחה. כמו שהניסיונות של אברהם אבינו, שהוא הלך מהארץ שלו, מהמולדת שלו, מבית אביו, הוא סבל, בטח שהוא סבל, אבל מהסבל הזה הייתה צמיחה. הוא הסכים לסבול בשביל להפסיק לסבול. אני רוצה לאחל לכולנו שנזכה בעזרת השם, שלא הקדוש ברוך הוא לא ינסה אותנו, אבל אם הוא ינסה אותנו, נזכור
את הצמיחה מפוסט טראומה, את הצמיחה מהמשבר שאברהם אבינו מלמד אותנו. יש לי חברה טובה בשם רוחמה, שתמיד שאני מתקשרת אליה בשעת משבר ושקשה לי ושעצוב לי, אומרת, אפרת, תזכרי את אברהם אבינו. יש אנשים שנולדים בעולם הזה והם בכיתה א', מה זה כיתה א'? זה אותם צדיקים שאין להם יצר הרע, שאין להם משברים, שאין להם תחושה של עצבות, שהם לא חוו שום משבר בחיים. אז הם חיים בכיתה א', ווואלה, בכיתה א' משתמשים בכלים של כיתה א', אבל מי שהקדוש ברוך הוא זיכה אותו להיות אברהם אבינו ולעבור איסורים ולעבור ניסיונות שם למעלה, בניסיונות למעלה, רק בזכות הרוח וקשר עם בורא עולם, אפשר לסלוח אלו את אותם איסורים. מי שעובר קושי כמו אברהם אבינו ועובר ניסיון, הוא לא יכול להשתמש בכלים של העולם הזה, הוא חייב את הרוח. ברוח, דרך הרוח, אפשר להתמודד עם כל ניסיון. אז אני מאחלת לכולנו שנזכה לאותם פעמים שאנחנו עוברים ניסיונות, לזכור שרק בזכות הרוח אפשר לצלוח את הכל בחיים, ושמה באותם מגעים של ניסיון אי אפשר להשתמש בכלים של כיתה א', צריך את הכלים של הרוח של אברהם אבינו. אוהבת מאוד, שבת שלום, אפרת.